עוגת גבינה אפויה טבעונית מארבעה רכיבים בלבד, כן ארבעה רכיבים אלא אם כן כמוני תרצו להוסיף תמצית וניל ואז זה חמישה אוקיי? חמישה רכיבים, אבל אתם לא תמצאו עוד יותר. חוץ מיוחמניות, אבל בסדר, זה רק אם תרצו כזה יוחמניות מלמעלה, אבל הוא בעוגה עצמה, יש ארבעה גג, חמישה רכיבים, אוקיי? אחרי מלא מלא טסטים ושני כישלונות, הגעתי לתוצאה המושלמת, זה גם ללא גלוטן כבר אמרתי. כמה טיפים, אני שימנתי את השוליים של התבנית ופיזרתי קצת סוכר, כי אסטלה אומרת שזה עוזר להחזיק את התערובת למעלה, שהיא לא תקרוס, באמת עבד יפה. אפיתי את העוגה באמבטיה, את מים רותחים, זה שומר על טמפרטורה יציבה ונמוכה בעוגה, אפילו והפרדתי את השוליים של התבנית מלמעלה כן כן, הפרדתי לה באמצע אפייה, לא קורה כלום זה דווקא עוזר לה לנשום ולא לקרוס כמו שאתן רואות היא לא נסתקה לי בכלל השכמתי אותה בסוף האפייה אבל זה ממש לא חובה והוספתי יוגורט מלמעלה שזה גם לא חובה אבל כן חובה לתת לה להתקרר בתוך התנור החם הסגור במשך שעה זה עוד נותן לה את הטאץ' הסופי בסוף קישטתי בוכמניות ועוד כל מיני דברים חתכתי והגשתי ותנו לי להגיד לכם שזה תענוג בפה היא מצד אחד גבוהה ויציבה ומצד שני קרמי. ש